תתחילי. אז טוב, אני בעצם לכל מי שאולי לא עקב או נרדם, אז אני, מה שהצגתי עכשיו זה שעשיתי עבודה, בעצם עיקר העבודה שלי הייתה על פיתוח של שיטות, ונראה לי אולי מסר מאוד חשוב זה שזה שיטות שיכולות לשמש להרבה תחומי מחקר, אז גם לאנשים שפה זה יכול להיות מאוד רלוונטי, גם על סלעים, אבל גם על סדימנטים וקרקעות, באמת המון אפליקציות, אז תשתמשו בזה, תפנו לאלון ויואב. ובאמת הדבר היפה, אני חושבת, שהבאנו בעבודה הזאת זה שאנחנו רואים תהליכים גלובליים, אנחנו רואים, לקחנו סלעים מכל מיני מקומות ואנחנו רואים עליהם קורלציות מאוד יפות, אנחנו רואים את החשיבות של ברזל ברגולציה על הגופרית לחומר האורגני, ובעצם המשמעות של סולפריזציה משפרת את השימור הארוך טווח של החומר האורגני, שזה דבר מאוד חשוב, גם באופן כללי לחמצון של כדור הארץ, אבל גם אנחנו יודעים היום שמתעסקים הרבה על שימור של חומר אורגני, איך אפשר לעשות אותו בצורה יעילה, אז אני חושבת שהעבודה הזאת באמת מראה דברים.